תגידו, מה הייתם מעדיפים? להיות מיליונרים עכשיו או מיליארדרים אחר כך? לאחרונה אנחנו שומעים על מבול של אקזיטים בחברות ישראליות, בין אם זה בייס 44 שנמכרת ב$80 מיליון, דיג'יטל אאול שנמכרת לאחרונה ב$80 מיליון, ואפילו מורנינג של חשבונית ירוקה שמגיעה ל$150 מיליון. אבל מה הייתם מעדיפים? למכור בהצעה מפתה בשלבים הראשונים או לחכות שהחברה תתפוצץ? קחו לדוגמה את מרק צוקרברג, שידוע בכך שסירב להצעות של $750 מיליון ו$900 מיליון, ואפילו נאלץ לפטר את כל המנהלים שלו רק כדי לשמור על הכוח ועל ההון. היום פייסבוק שווה כמעט $2 טריליון. מנגד יש לנו את היזמים של יוטיוב שמכרו אותה ב$1.6 מיליארד, והיום הוא מוערכת ב$500 מיליארד. גם רדיט נמכרה ב$10 מיליון, והיום שווה $45 מיליארד. פי 4,500 משווי המכירה. אני אישית חושב, הישראלים מוכרים מהר מדי. אנחנו מוותרים על החזון ועל הבנייה של כל החברות הישראליות במהירות C, וכל העולם מפתחים פה, כל העולם מייצרים פה, ואנחנו פשוט ממהרים למכור. אז מה הייתם עושים? דוגלים במנטליות ישראלית של אקזיט עצבני, או שבמקום זאת הייתם בונים משהו שהוא אימפריאלי? אוהבים תוכן כלכלי משפטי? יירשמו לערוץ.